סליחה, אדוני. שמעתי שחסר לך משהו לטבול בקפה. מה זה, הביסקוויטי הזה שלך? ביסקוטי. ככה כל איטלקי מתחיל את הבוקר. אבל אחר הצהריים עכשיו. בסדר, מה אתה מתקטנן? אני מביא לך משהו טעים, תגיד תודה. טוב, מה עושים? אתה עשית מספיק. יש לך חברה, לא? לך אליה. אז זה במחויבות האישית שלי, אני מחויב. חוץ מזה, כיף לי איתך פה. וואלה, עם כל הריח של הדלק. שנה שלמה באיטליה לא הרחתי את זה, אני דווקא בסדר. כל עד שלא הייתי פה שנה. געגעתי. מריח והכל. אז אם כל כך תגעגעת על הריח, לך תנקה את המשאבה הלבנה שם, ואני מזמן לא עברתי עליה ניגור. יאללה, מה נתקעת שם? תנקה, תנקה, לפני שאני אתקשר למנהלת שלך.